כותב האש קודש, איך העולם עומד אחר כל כך הרבה צעקות של ילדים. בעשרת הרוגי מלכות נאמר שהמלאכים צעקו, זו תורה וזו שכרה. ענתה בת קול משמיים ואמרה, אם אשמע קול אחר, אהפוך את העולם למים. ועכשיו, ילדים תמימים, מלאכים, טהורים, גדולים, קדושי ישראל, נהרגים ונשחטים רק בשביל שהם ישראל, והם יותר גדולים ממלאכים, והם ממלאים את כל חלל העולם צעקות כאלו, ואיך העולם לא נהפך למים, רק עומד על עומדו כאילו לא נגע לו הדבר, חס וחלילה. עד הילדים, אומר האש קודש, עד הצעקות של הילדים. ודעו לכם שכל הניצולים והניצולות שאנחנו שומעים היום, זה הילדים והילדות, שכנראה הוא ועוד כל כך הרבה אחרים התפללו עליהם כל כך הרבה. אז מה צריך לעשות בימים האלה? איזה שיעורי בית ימימה את נותנת לנו בפתיח של הימים הלא פשוטים האלה והכבדים האלה? למה אני משוגעת על החודש הזה, חודש אייר, אוהבת אותו כל כך, כל כך? כי בסוף כל הצער וכל הבכי וכל הצעקות יש אישה ממורטטת, מלוכלכת, עייפה, מקומטת, שכולם דוחפים אותה, דוחפים אותה. מה את רוצה? והיא מסתכלת על הרבי עקיבא הזה, שחוזר תלמיד חכם עם 24,000 תלמידים, ואומר להם תשתקו, ומוציא מהתיק שלו כתר, ושם לה על הראש ושר לה בכף ח' באייר, בסוף החודש המייגע הזה, ירושלים של זהב ושל נחושת ושל אור, הלא לכל שירייך אני כינו. אם לא נאמין שכל הצער שאנחנו עוברות מוביל לירושלים, באמת לא שווה לחיות.